גוף נוקשה זה גוף קפוא. אם אתם מעל גיל 45 והגוף שלכם פתאום נוקשה כשקמים בבוקר, או אחרי יום עמוס, או אחרי אימון, זה הסרטון בשבילכם. אני נועה מהננדאו, וזו סדרה קצרה מתוך הסטודיו הדיגיטלי לדאו יוגה. כשחושבים על גמישות, מיד עולה בראש איזו תמונה של מישהו בשפגאט, או איזה יוגי בתנוחה בלתי אפשרית. אבל כשאנחנו מדברים על גמישות, אנחנו מתייחסים לכל התנועות הקטנות שאנחנו עושים ביום-יום, כמו להתכופף אל הנעליים, לשבת ולקום מהרצפה, להיכנס ולצאת מהאוטו, להושיט את היד ימעלה. היכולת לעשות כל פעולה בכלילות וללא שום מגבלה, זו גמישות. גוף נוקשה זה גוף קפוא, זה גוף כואב וזה גוף שמוגבל בתנועה שלו. אז כשעובדים על גמישות, קודם כל צריך לשחרר את הנוקשות. אנחנו עושים את זה דרך תנועות קטנות, רכות, עגולות, ואז צריך להעריך את הרצועות, הגידים והשרירים, שאנחנו עושים דרך תנועות תלת-ממדיות, מותחות, פותחות, ארוכות. לכן, כשאנחנו עובדים על גמישות, אנחנו משלבים את שני הסוגים של התנועה. הבאנו לכם היום 4 תרגילים ממש פשוטים. בואו נתחיל. נתחיל להניע את הגוף מצד אל צד. התנועה יוצאת מן האגן, כך שהזרועות, הראש והמבט רק עוקבים אחרי הגוף. הסתובבו אחורנית על הבוהן, ככה מותחים טיפה את הרגל, תנו לתנועה להיות איטית יותר. ופעם אחרונה. עכשיו נסובב עכשיו נסובב על העקב, נתיישב מעט אחורנית, ונתחיל להתכופף אל הרגל. נרגיש מתיחה ברגל אחת. פצעו את התנועה לאט לאט, והרגישו את המתיחה ברגל. אפשר לעצור מעט אחרי שהתכופפנו. עצרנו באמצע, רגליים ברוחב האגן. עכשיו נניע את האגן קדימה ואחורה. זו תנועה קטנה אבל מאוד יעילה. תרגישו איך חוליות הגב התחתון מופעלות. אנחנו יוצרים שם מקום מכל הישיבה של כל היום, ומשחררים את הלחץ על החוליות, על הדיסקים, על העצבים. אם מתעייפים, פשוט לעצור ולנשום רגע אחד. עכשיו נעצור באמצע, נפתח את הרגליים לפיסוק בינוני ונתיישב מעט למטה. נשים את הידיים על הברכיים ונבוא עם הגוף בתנועה סיבובית מצד ימין לצד שמאל. נסתובב אחורנית, נעצור ונחליף כיוון. כאשר אנחנו מסתובבים אחורה, שימו לב למתוח את היד הנגדית, להעריך את הצוואר וליצור מקום בכתפיים. נסו לחבר את קצב התנועה עם הנשימה. קחו את התנועה עד הסוף, עם המבט, עם הצוואר. מתחו את היד הנגדית. תרגישו גב ארוך.
פעם ימין, פעם שמאל. נעצור באמצע, נשחרר את הראש ונתרומם חוליה חוליה. נעצור במרכז, שאיפה, כפות הידיים פונות לשמיים ועולות ללב, נשיפה, ידיים יורדות אל הטבור, ובמעגל עולות מעבר לראש. להתכופף שמאלה, להתכופף ימינה, חזרה אל המרכז ולשחרר את הזרועות. נחזור, שאיפה ידיים אל הלב, נשיפה אל האדמה, שאיפה במעגל אל השמיים, נשיפה צד אחד להתכופף, ולצד השני, אל האמצע והידיים שוקעות.